שאלה, איך מתמודדים עם ילד בן 16 שהוא כבר יודע את הכל והוא הכי חכם והוא עושה מה שהוא רוצה? למעשה זה, נגיד שכמעט אין בית בישראל שאין את המציאות הזאת, ועיקר הדרך היום זה להתפלל עליהם ולתת להם אהבה. איפה שאפשר להאיר בעין או באלף, כמובן שזה דבר גדול לעשות, אבל בדרך כלל, ברוב המקרים, כמעט, בוא נגיד, לא בצורה מוחלטת, אבל כמעט אין אוזן קשבת. כי הגיל הזה, גיל 16, זה בין בגרות לקטנות. ומצד אחד הם בוגרים, מצד אחד הם ילדים, וזה בעצם התקופה הכי קשה בחיים של האדם, לברר את זה. לכן, מה שחשוב זה שהילדים לא ירגישו חסרון אהבה. מאוד מאוד חשוב נקודה של אהבה, הרבה הרבה תפילה להם, ועם הרבה חוכמה, כשרואים שאפשר להעיר, אז להעיר. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לאלוהי נשמעת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות. הירשמו לערוץ של הרב ויישארו מעודכנים.